בזה אחר זה שברו לוחמי יחידת העילית האמריקנית אריות הים את קוד השתיקה וציירו תמונה של מפקד אכזר במיוחד. The guy got crazier and crazier. You can tell he was perfectly okay with killing anybody. בתיעוד מאביב 2018 שהגיע לידי העיתון ניו יורק טיימס, נראים הלוחמים במהלך החקירות שהובילו להעמדתו לדין של מפקדם לשעבר, אדוארד גלגר, בגין פשעי מלחמה ורצח. The guy was toxic. We can't let this continue. They say that he was killing people just to kill them. Men, women, children, it didn't matter. בתיעוד נוסף שנחשף כעת, אפשר לראות את גלגר ועל גבו תיק עזרה ראשונה, דוחף נער, לוחם דאש, שנראה מחוסר הכרה. בעקבות עדויות פקודיו, הוא אשם המפקד ברציחתו. He said he stabbed him one time, multiple times. It was probably two or three times. Okay. It was just like a stab about right here, just in a few times. אבל קורי סקוט, הלוחם שטען כי מפקדו לשעבר דקר למוות את המחבל, הוא האיש שעדותו בבית המשפט הובילה בסופו של דבר לקריסת התיק. The Chief Gallagher suffocated him, did you? No. Did you suffocate him? Yes. לאחר העדות הזאת, שבה למעשה הודה סקוט כי הוא שרצח את המחבל, ביולי האחרון זוכה גלגר מאשמת רצח, אך הורשע בעבירה על חוקי המלחמה, כיוון שהצטלם לצד גופתו. There's a couple of members of the platoon who had a personal animosity towards Eddie Gallagher. They made up a story and they went with it. לפני כשבוע נפגש לוחם יחידת העילית שבינתיים פרש מתפקידו עם הנשיא טראמפ וזכה ממנו לחיבוק חם. זה קרה אחרי שבחודש שעבר הורה טראמפ בצד מעורר מחלוקת שנתפס כהתערבות בענייני המשפט הצבאי להעניק לגלגר חנינה. He was a great fighter. He was the one of the ultimate fighters. Tough guy. I don't think he really understands the full definition of a war fighter. A war fighter is a profession of arms. And a profession of arms has standards that they have to be held to and they hold themselves to. This is all about ego and retaliation. This has nothing to do with good order and discipline. They could have taken my trident at any time they wanted. אז לוחם אמיץ או רשע מטורף. אולי השאלה שצריכה להישאל היא שמה החנינה שניתנה לגלגר תביא לוחמים שלא לספר על פשעי מלחמה שנחשפו עליהם במהלך שירותם.